ולחשוב איזה מעשה טוב אני הולכת לעשות היום. אירוע מרגש שחווית במסגרת מילה טובה משנים קודמות. התיישבנו לשולחן וקיבלנו מיליון דברים טובים. היית מאוד משמעותית עבור הבן שלנו ואנחנו עושים לו יום הולדת ואנחנו מאוד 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 מבקשים שתקליטי עבורו ברכה. וכשאמרתי אני לא הזמנתי, הגיע בחור שהיה תלמיד שלי ואמר לי, בזכות מילה טובה שאמרת לי, תראי לאן הגעתי. וזה עשה לי את היום. רגע, צריכה לקרוא. מילה טובה שקיבלתי מתישהו ורגשה אותך במיוחד. אפשר 2 מילים, לא מילה אחת. נתנו לי סוג של תעודת הערכה והוקרה. זה ממש חימם לי את הלב, החמיא מאוד ורגש אותי ברמות. אתה אבי, שהיית המורה שלי במגדל העמק, ואז הוא אמר שההשפעה שלי עליו כמורה השפיעה מאוד על מה שהוא עושה היום. מילה טובה שאמרתי למישהו והייתה משמעותית, ואיזו תגובה הייתה למקבל המילה הטובה. אז באחת השנים, בשנותיי כמנהלת בית ספר, החליטו תלמידיי לתת מילים טובות למשפחה. התקשרתי לאמא שלי והיא כל כך התרגשה, שאמרתי לעצמי, מה קורה לך? כל כך הרבה שנים את מרגישה את זה וחושבת את זה, ואף פעם לא חשבת לומר את זה? מה זה מיזם המילה הטובה עבורך? זו הזדמנות נפלאה. להגיד מילה טובה למישהו, וגם לקבל מילה טובה ממישהו. זה סוג של הכרת תודה. זה רגע שאנחנו עושים את העולם טוב יותר. למי הייתי רוצה להגיד מילה טובה? למורות באור תמירים, שהבעלים שלהם מגויסים. לחברה הבדואית, על הערבות ההדדית, על השותפות ועל המסירות. למנהלי בתי הספר שאני עובד איתם, אנשים מדהימים שמובילים מערכות. אתם לומדים ומלמדים ועושים ערכים ומובילים, פשוט אין עליכם. על כל העשייה המדהימה שלכם לאורך כל השנה. אז המילה היא תודה. אני מודה לכם ואומרת לכם את כל המילים הטובות שבעולם. תמשיכו לעשות חינוך מצוין ולהוביל את המדינה הזאת לערכים שהם נכונים לה ולנו.